ובזמן שאנחנו ואחרים עשו תיקון, באו המחבלים האלה, קראו תורה ובאו לעשות פה קלקול. קלקול גדול מאוד. מבחינתי זה זיהום של היהדות. כיהודי אני אומר, זה מזהם את היהדות. ובתור שותף לחזון המשותף של כולנו, שיהיה פה חיים משותפים, אל מול העץ השחור הזה, שמסמל את השנאה וההרס שיהודים מקרבנו מנסים לגרום, אנחנו באנו לפה עם הזיתים שיסמלו את השופוט ואת האהבה. יש לנו אהבה, היא תנצל לענות את העיניים אל החולצות הכחולות עם השרוך הלבן. אנשי השומר הצעיר, אלה הערכים שעל בסיסם נבנתה גבעת חביבה, אלה הערכים שעל בסיסם נבנה השותפות הגדולה שקיימת בינינו. ותודה לאל, יחד עם שותפי ריאד קאבה, אנחנו רואים את עצמנו כגשר של חיבור ושלום בימים טובים, וכגשר של חיבור ושלום גם כשצריך להתייצב אל מול רוע. אנחנו איתכם תמיד. חזקו ואמצו.